זה יכול להיות שלקחו אותי לתוכנית הכי מצחיקה בפריים טיים? אני בכלל לא מצחיקה. מה זה? את קוראת אותי מצחוק. חוץ מזה שאת לא צריכה לאלתר, נותנים לך תסריט. ואני גם רוצה שתבוא איתי מחר לצילומים. ברור שאני בא איתך לצילומים. אני מת לפגוש את הקאסט, וגם להיות שם בשבילך. טוב, אז הצילומים מתחילים ב3:30, סגור? מה? אבל מסיבת עיתונאים של הפסטיבל מתחילה ב4. די, נו. אוף, ממש רציתי להיות שם. את חייבת להיות שם. את המנחה. העיתונאים באים בשבילך, לא בשביל השר. טוב, חכה שנייה. שלחתי ליואב הודעה שיבדוק אם אפשר להזיז את הצילומים שלי לבוקר. אוקיי, ואני מדבר עם עומר, שיראה עם רם, אם אפשר להקדים את המסיבת עיתונאים. מי שמקבל תשובה ראשון, מדווח מיד לשני, סגור? ברור.